ברוכים הבאים לטורניר ה-SNR השביעי במספר טורניר אונליין בסופר סטריט פייטר 4 Arcade Edition. וגיבור אונליין שלנו היום, כמו שהיה בטורניר ה-SNR השני, קטה קסה קסה דניאל עם ריו שהתמודד נגד האלוף של שני הטורנירים האחרונים, אלירן. וכאן אנחנו בקרב מירור של ריו. שני השחקנים ינסו להוכיח לראות של מי הריו יותר טוב. אנחנו רואים גם שני הבדל בשני ראיית המשחק. דניאל משתמש באולטרה 1 של ריו לעומת אלירן שמשתמש באולטרה 2 וינסה למצוא דרך לעשות אותו בתור אנטי-אר, לעומת דניאל שינסה להשתמש באולטרה שלו גם כאנטי-אר אחרי שוריוקן שהוא פוגע בתור אנטי-אר, וכמו שראינו פה ב-FADC, אבל לא, הוא פשל בלינק, אבל הוא נותן לו התאמות שנייה, קריאה הנכונה של אלירן עם ה-EX שוריוקן, ודניאל מעניש אותו בצורה נקייה. אמר עכשיו קצת בקרב פיירבול, אם אלירן רוצה לצבור את המד המלא שלו, ואז יהיה לו גם כן אנטי-אר מאוד סולידי של שוריוקן חלש לסופר. אבל דניאל מצליח להיכנס, אלירן בבעיה. נראה שדניאל שיפר מאוד את המשחק שלו בזמן האחרון כדי להיות מסוגל להתמודד עם הריו של אלירן. אלירן יחפש עכשיו לעשות או שוריוקן חלש לסופר בקרקע או באוויר, בכל מקרה זה מובטח לו. דניאל צריך לשחק בזהירות, הפוקוס הטק לא תופס אותו. אלירן ננסה לעבור, אוי לא! אוי, זה לא היה נעים, אבל יש לו עכשיו, גם כן דניאל יש לו עכשיו, לא! אוי! אוי! הוא בפנים, הם כמעט שווים. הוא נכנס פנימה, לא מספיק, זה לא היה לבל 2, זה היה לבל 1. הם ממש קרובים. דניאל צריך, או, הוא חזק קפיצה, אם הוא תופס עם המיד פאנץ' של ריו באוויר, הוא עושה ג'אנקל וכשהוא נוחת הוא יכול לעשות אולטרה. זה לא עבד. ועכשיו, דניאל, כמעט עם מד מלא, זהו, עכשיו יש לו מד מלא. בקרב פיירבול אם הוא יכול פתאום לזרוק את האולטרה, את הסופר, סליחה, ולהכניס אותו. אבל עכשיו חייבו בפינה. האם הוא יכול להתמודד? האם הוא יתפוס שוריוקן? אם הוא יתפוס שוריוקן באוויר? הנה עכשיו, לא, הוא פישל, הוא ניסה לתת באמת את הסופר, ויצא לו השוריוקן במקום. שוריוקן חזק. הוא נסה לעשות את ה-VDC להיכנס, אבל לא הביא את זה בתור קומבו, הוא הכנס את זה בכל מקרה. עכשיו הוא בפינה. אלירן מוציא אותו בפינה, אני לא יכול להתמקר את זה, והוא נסה להשתמש עם התצומה כשלו. דניאל, כן, דניאל לוקח את זה. אלירן ננסה לצאת מהפינה, דניאל לא נותן לו, וברגע האחרון שהוא כן יצא, דניאל הניש אותו. 1-0.